שלום, אני דוקטור שפיגל. אני פסיכולוג בלוס אנג'לס ואני מומחה בטיפול בהפרעה טורדנית כפייתית הנקראת גם OCD, חרדה ונדודי שינה. רציתי ליצור את הסרטון הזה כדי להסביר יותר על OCD ואיך נראה טיפול בה. ל-OCD יש שני חלקים, אובססיות וכפייתיות. באובססיות יש לאנשים מחשבות פוגעניות, רגישות או דחפים שהבן אדם לא מסוגל לשלוט בהם והם גורמים לו לחרדה רבה. יש הרבה סוגים של אובססיות. הסוגים הנפוצצים כוללים מחשבות פוגעניות, מחשבות מיניות לא רצוניות, אובססיות דתיות, אובססיות זיהום ועוד. כפייתיות הן הדרכים שבהם אנשים מנסים להפסיק את המחשבות והחרדות שלהם. אלה התנהגות שחוזרות על עצמן וקשורות לתגובה לאובססיות. כפייתיות יכולות להיות צפויות או נפשיות. כפייתיות צפויה יכולה להיות שטיפת ידיים, חיפוש הרגעה, סידור, בדיקה והתוודות. כפייתיות נפשיות יכולות להיות מחשבות טובות כדי לבטל מחשבות רעות, תפילות, ספירה וחזרה על מילים בשקט. אנשים עם OCD לא רוצים OCD, אבל ברוב המקרים הם סובלים במשך שנים רבות ללא טיפול מתאים שיכול לעזור להם. יש טיפול ספציפי שנקרא חשיפה ומניעת תגובה, והוא החלק מהטיפול הקוגניטיבי-התנהגותי. בטיפול הזה המטופל מתמודד עם החרדה שלו ואינו מתנהג בכפייתיות. בתחילת התהליך החרדה עולה, אבל אם הוא נשאר עם החרדה ואינו מבוצע את ההתנהגויות הכפייתיות, לאחר זמן מסוים החרדה פוחתת. לדוגמה, אדם שפוחד מקרש קפיצה, אם הוא יתאמן ויחזור על הקפיצה שוב ושוב, מספר רב על פעמים, הוא יוכל לקפוץ מהקרש קפיצה ללא פחד. באופן דומה, אדם עם אובססיות זיהום נוגע במשהו ונשאר עם תחושת לכלוך בלי הפסקה ומבלי לבצע כפייתיות, יחווה ירידה בחרדה והדבר לא יגרום לו לבעיות. אני מתרשם מאנשים עם OCD וביכולת שלהם להתמודד ולהתגבר על החרדות שלהם.